להיות קיימים מבינים את השאלה, מה זה האם? האם זה כאילו, האם מה ששאלתי קודם, האם אתה יודע את התשובה, זה מה שאנשים חושבים. אבל האם, זו הייתה שאלה נוספת. זה לא האם את קיימת. האם, זה כמו מה? מה אתה יודע בכלל? זה לא, לפני אני קיים, לא קיים, זה כבר כאילו, כבר זה כבר משהו מורכבת. האם בכלל? מה אתה יודע בכלל? כאילו, מה אתה יודע? עוד לפני הקיים. עכשיו, מה שקרה, מה שאני מנסה לחדד, שבגלל שזו שאלה כאילו הכי מופשטת, כאילו הכי בסיסית, הכי כאילו, הכי פשוטה, כאילו מה? הכי פשוט. לכן, עכשיו, השאלה הזאת לא נתפסה לה במחשבה, אז היא לא ראתה את השאלה, היא לא הבינה את השאלה בכלל. אז היא לא יכולה לענות לשאלה. אבל בעיקרון, יש שזה יפה, כאילו היו שלושה סעיפים, היא כאילו ענתה לראשון, ענתה לשני, והשלישי לא ענתה. למה? כי השאלה לא נתפסה, כי השאלה כאילו לא נתפסה בראש. למה היא לא נתפסה? השאלה, האם אני יושבת על המחשב, מבינה את השאלה, מסוגלת להבין, האם אני יושבת על המחשב, אולי אני בים, מבינה. האם אני קיימת, אולי לא קיימת, גם זה מבינים ככה. האם, מה האם, מי, מה אתה רוצה לך, מה שאלת? מה שאלת? יפה. אפילו לא הבינו שיש שאלה כזאת. אם אתה לא מבין את השאלה, אז איך תיתן תשובה? אפילו לא ראה, אפילו כאילו השורה נמחקה לך, לא הבנת, לא ראית שכתוב, כי זה לא, כי השאלה לא נתפסת לך. אבל יש מצב שהשאלה נתפסת לך, אתה שואל אותה, אז היא מעיפה אותך החוצה. זאת אומרת, אני אומר, האם, כאילו מה? כאילו מה? מה אני רוצה באמת? נגיד השאלה מה? מה אני רוצה? מה? אבל באמת אתה שואל את זה, לא בכאילו, מה אני רוצה? לא יודע מה אני רוצה, לא יודע מה אני רוצה, אבל רע לי. מה רע לך? מה? מה רע לך? מה אתה רוצה? למה אתה לא רוצה את זה? למה? לא יודע, אבל לא רוצה את זה. אני חושב שהתשובה היא מתקבלת, אני לא בטוח. אני חושב שהתשובה מתקבלת כשאתה שואל את השאלה מנקום של פיפטי-פיפטי. אני הייתי אומר, אבל אם כבר קטע לפיפטי-פיפטי, זה אומר שאתה יכול לראות את זה בחוץ. אוקיי, זה כאילו... להגיד שאני יכול לראות את הדבר מפוחו, זה אומר שאני נמצא בחוץ. אז אולי סמוך, לא יודע. אני נכון, אבל בוא נגיד, אם אתה באמת שואל, אני רוצה לדעת, מה אני רוצה, למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? עכשיו, את מרגישה רקנות. למה אני מרגישה רקנות? כי אני לא אוהב את החיים שלי. למה אני לא אוהב את החיים שלי? זה, אבל למה? למה? אולי זה לא נכון, אולי זה טוב. לא, אני לא רוצה את זה, אבל למה אני לא רוצה את זה? למה? למה? חופרת, למה? אני חייבת להבין למה, למה? רוצה להבין למה? אז בסוף אתה קולט שאתה סתם מבלבל את המוח. זאת אומרת, כי אין בזה שום בעיה בכלל, מה אתה רוצה? ואם אתה מאמין לעצמך, אני מאמין שאני קיים, אני מאמין שאני רוצה, אני מאמין שאני לא רוצה את זה, אז זה רע לי. ואתה אומר, לא מאמין יותר לשום דבר. לא מאמין לשום דבר. שום דבר לא מאמין. שום דבר משום נושא בעולם לא מאמין. לא מאמין שום דבר. אתה רוצה? אולי לא רוצה. זאת אומרת, אבל אני רוצה. אולי לא רוצה את זה. רוצה עד הסוף להיות סגור 100%. אתה רואה שאתה באמת לא רוצה שום דבר. אתה רואה שמבחינת המוחלטות, אתה לא מצליח לאחוז בשום דבר, אז בעצם נעלמת. זאת אומרת, אם אתה שואל מה, אתה שואל את השאלה הזאת בעוצמה כל כך חזקה, עד כדי כך שאתה יוצא החוצה מעצמך. אתה כאילו, נגיד שכואב לך משהו, ואתה אומר, מה אני רוצה? אבל אתה שואל את זה עמוק, לא מה אני רוצה שלא יכאב לי. למה אני עושה? כי זה... זה כאילו נמוך, התשובות האלה. למה באת לפה? יש תשובות יותר מטופשות. למה באת לפה? מאותו סיבה שלחתי לשם. זה לא מין תשובה כאלה. מה? לכמה אני שואל מישהו? למה אתה שואל את השאלה? אומר לי מאותו סיבה שבאתי לפה. זה תשובות. עוד איזה תשובות כאלה. במה תלויה העוצמה של השאלה? החיבור שלך היה, אני חושב. במה? עשיתי להגיע בכמה שצובדים אותך. אני מסביר לך, אני מסביר עוד פעם. במה? אין, התשובה הזאת עוד פעם, תראי, אפשר להגיד בכמה שצופטים אותה. תראי, אני אענה תשובה. חלת חדשה. שגם כתובה, אני אענה אותה עוד פעם. כדור הארץ. עכשיו אתה במרחק 10 קילומטר, 20 קילומטר, אתה מתחיל לצנוח לפה. הצניחה היא במהירות מסוימת. ככל שאתה מתקרב לכדור הארץ, המהירות יותר גדולה.
טוב, דבר. כוח המשיכה גדול שאתה מתקרב לכדור הארץ. כן. זה ככה זה עובד. עד כדי כך שיש, אם אתה נגיד זורק, נופל מיד. זורק יותר גבוה, נופל יותר לאט. עכשיו, במהירות, שנגיד לדוגמה, את ה-10 מטר הראשונים הוא עבר במהירות מסוימת, וככל שאתה מתקרב לסוף, המהירות יותר גדולה. עכשיו, עד כדי כך, שעכשיו גם כוח המשיכה הוא מוגבל, כי אם תזרוק מספיק חזק, יצאת מהלוק. עכשיו. זאת אומרת, יש פה שני צדדים. מצד אחד, משהו מושך אותך. מושך אותך לנפרדות, מושך אותך. ואתה צריך להתאמץ, לתת, כאילו, אתה נגיד רוצה עכשיו לשגר משהו לחלל. אתה מתאמץ, אתה זורק, נופל. זורק עוד יותר גבוה, נופל. זורק עוד יותר גבוה, עכשיו הכוח שלך נגמר. אתה, כאילו, עכשיו אתה צריך להתאמץ, לזרוק כל כך חזק, להשתחרר מכל כוח המשיכה עד שתצא החוצה לגמרי. זה מצד אחד. אבל יש גם, עכשיו נסתכל על זה הפוך. אם אנחנו רוצים להגיע לחלל, אז אנחנו צריכים ממש להתאמץ לצאת. אוקיי? אבל אפשר להסתכל על זה הפוך. להגיד שאנחנו בחלל, אנחנו רוצים להגיע לכדור הארץ. בוא נסתכל על זה הפוך. עכשיו, מה שקורה כאן, זה שככל שאתה יותר קרוב לכדור הארץ, ככה כבר כדור הארץ מושך אותך. באמת, ככל שאתה יותר אמיתי, כבר האמת מושכת אותך. כי זה שואב אותך. זאת התשובה. אומרת, השאלה למה באה בעוצמה כל כך חזקה, כי אתה כבר התקרבת, כי התקרבת. אומרת, אם תהיה יותר אמיתי ביום יום, זה כאילו, אתה כאילו זורק, עצים לבדורה, יש אש, קוראים לה אמת מוחלטת, שהיא בוערת, ואם היא טבעה הכי חזק, היא תעלים אותך. אבל אתה תחקידך, אם אתה רוצה, לזרוק עצים לתוך המדורה. מה זאת אומרת לזרוק עצים לתוך המדורה? עד שהאש תשרוף אותך בפנים ותמחק אותך. עכשיו, איך אתה זורק עצים למדורה? שאתה שואל, אני בטוח, לא בטוח, בטוח, לא בטוח, נכון, לא נכון, מי אמר, מי לא אמר, שואל, אתה כאילו זורק עוד, עד שלא בטוח בשום דבר. השאלה, העוצמה זה זה שאתה זורק עוד עצים, עוד שאלות, מה אתה עובד בלשאול שאלות? אבל לא שאלות לבלבל את המוח, שאלות לשאול את עצמך. את עצמך אתה שואל, מה אני רוצה, למה אני רוצה, את השאלות האלה, לא את השאלות למה שם עושים ככה. עכשיו גם זה שאלות בסדר, אבל תנסה להבין את עצמך. למה אני רוצה בכלל להבין? לא מוכן להבין, אני שאני לא מבין למה אני רוצה להבין. מה אתה רוצה שאני אבין? מוכן. קודם תסביר לי למה אני רוצה להבין.